פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. זה לא סוד שבחודשים האחרונים מתנהל ויכוח נוקב סביב השאלה כיצד תיראה מדינת ישראל בעתיד, וגובה הלהבות מוכיח בעליל שלא מדובר בעוד ויכוח פוליטי בין ימין לשמאל, אלא במשהו הרבה יותר עמוק וגם הרבה יותר נוקב. מדובר בוויכוח של הדקה ה-90, מדובר בוויכוח סביב נושא שהודחק והוסתר לאורך שנים, גם על ידי הליברלים וגם על ידי שומרי המצוות. הליברלים הדחיקו את הוויכוח מתוך תקווה שהדתיים שעם קום המדינה היו מיעוט מזהיר, יסחפו בסופו של דבר אחרי מנעמי החיים, יוותרו על אורח החיים הדתי וישתלבו בחברה הליברלית ובא לציון גואל. והדתיים שהיו מיעוט מאוים שלא התכוון להיעלם, הם העדיפו לעסוק בשימור המסורת היהודית המקורית ובהנחלתה לדורות הבאים, ובמקום להתעמת עם הרוב הם העדיפו להרבות חיילים לתורה. אלא שאז הגיעו הבחירות, ולפתע התברר שלגוש שומרי המסורת, הכולל בתוכו את הדתיים והחרדים, יש רוב מוצק בעם גם ללא הימין הליברלי, ואז הסתדרו הגושים מחדש לפי סדר אחר. שוב, לא מדובר במאבק בין ימין לשמאל, מעכשיו מדובר במאבק בין יהדות לישראליות. זה כבר לא דמוקרטים ימנים חילונים מול דמוקרטים שמאלנים חילונים. את זה עוד אפשר היה לסבול. מדובר במאבק בין הגוש המאמין לזה שאינו מאמין, בין הגוש שרוצה לנתק את הישראליות מהיהודיות, ובין זה שרוצה לחבר, וזה ללא ספק, חברים, מאבק הרבה יותר נוקב ויצרי, וכל המשתתפים בו מבינים שזה מאבק על כל הקופה. זה לא משחק העונה, זה משחק שמי שינצח בו יזכה בגביע המדינה, ומי שיפסיד בו יישאר לא רק בלי גביע, אלא בעיקר גם בלי מדינה. זו גם הסיבה שבמאבק הזה נחצו קווים אדומים שמעולם לא נחצו, ונאמרו משפטים קיצוניים שלמרות ההיסטוריה הלא רגועה שלנו, מעולם לא נאמרו. לא מדובר באמירות חלולות, חברים. מדובר באמירות אמיתיות, והן נאמרות מתוך לחץ ומתוך חשש אמיתי של כל אחד מהצדדים שמאמין באמונה שלמה שניצחון הצד השני מסכן את מדינת ישראל שלו. הצד הליברלי מאמין שבלי צמצום המעמד והכוח של היהודית הדמוקרטית בסכנה, והצד המסורתי והדתי מאמין שללא הגבלת הליברליות היהודית בסכנה, ואני לא מגזים. ההיסטוריה הוכיחה, חברים, שההשלכות של הוויכוח הזה משמעותיות מאוד, בגלל שוויכוח כזה כבר התנהל בעבר, רק בהבדל אחד. בעבר הוא הוכרע, ובהווה זה עוד לא קרה. לכן אם אנחנו מבקשים לנקוט עמדה בוויכוח הזה, מן הראוי שנבחן את ההשלכות של הניצחון ההוא, ולאורו נוכל לקבוע לאיזה צד אנחנו רוצים להצטרף. כמו היום, חברים, גם אז התנהל הוויכוח סביב אותה שאלה, רק בהבדל אחד. אז נסוב הוויכוח סביב השאלה האם יש להתאים את החיים לתורה או את התורה לחיים, והיום הוויכוח עוסק בשאלה האם לעגל את היהודית ולהתאים אותה לדמוקרטית, או להפך, שזה בעצם אותו דבר, רק במונחים שונים. זה קרה לפני 200 שנה. בעקבות רוחות השינוי שנשבו באירופה, קבע משה מנדלסון שהיהדות היא דת ולא לאום. ובגלל שהיא כזאת, אפשרי בהחלט שיהודי יהיה גם יהודי וגם גרמני. יהודי מצד האמונה שלו וגרמני מצד הלאומיות. ואם הוא אכן בן האומה הגרמנית, הרי שאין כל סיבה שיהודי לא יזכה גם הוא בשוויון זכויות כמו יותר בני האומה הגרמנית, שהרי היהודים הם כבר לא אומה אלא דת בלבד. אלא שהתלמידים של מנדלסון שהלכו בדרך שלו לא הסתפקו בכך, והם מתחו את החבל עוד קצת וטענו שכדי להבליט את האזרחות הגרמנית המשותפת על פני האמונה היהודית המפרידה, צריך לעגל קצת את היהודית לטובת הגרמנית, וכך החלה הרפורמה. לא המשפטית, היהודית. ואז, חברים, בעקבות ההשתעבדות והקנאות לרפורמה, הסתערו התלמידים של מנדלסון על התורה והמסורת וקראו ממנה נתח אחרי נתח, וכל זה רק מתוך רצון להיות כמו כולם ולשפר את איכות החיים. הם תלשו את הבתי והשאירו את הכנסיות, הם שינו את נוסח התפילה לגרמנית ועקרו ממנה את הכמיהה לציון ולירושלים, וכשהתלמידים שלהם היגרו לארצות הברית במאה ה-19,
הם כמובן הביאו איתם לשם את הרפורמה, הקימו קהילות, והמשיכו לקרוא נתחים מתורת ישראל, בגרמנית כמובן, ולמען האדרת היהדות. רוצים לדעת איך נראתה הרפורמה באנגלית אמריקאית? אותו דבר. לאירוע הראשון שבו הוסמכו רבאים רפורמים שהתרחש בארצות הברית ב-11 ליולי 1883, הוזמנו מעל 200 אורחים, וכך נכתב בתפריט הקולינרי שהוכן במיוחד עבורם. תקשיבו, מנה ראשונה, צדפות ושרי. מנה שנייה, ברק בשר ויין. מנה שלישית, פילה בקר עם פטריות, סרטני שריון רך, סלט שרימפס, תפוחי אדמה ברוטב לובסטר ויין בורדו. המנה העיקרית כללה שקדי עגל עם אפונה, והמנה החמישית, רגלי צפרדעים ברוטב שמנת, עוף מצופה פירורי לחם ואספרגוס, וכמובן גלידה ומגוון עוגות לקינוח. מאז חברים עברו יותר מ100 שנים, ואת התרומה העצומה של הרפורמה הגרמנית-אמריקאית לעם ישראל ניתן למדוד במספרים שמלמדים על 100,000 יהודים שנעלמים מעם ישראל מדי שנה ברחבי העולם, וזאת בעזרת ההתבוללות שלא הייתה באה לעולם ללא הרפורמה. אז נכון, הרפורמים הראשונים אולי לא חלמו על נישואי תערובת ועל אכילת שקצים ורמסים באירוע של הסמכת רבאים רפורמים, אבל הם אלו שהניחו את היסודות לחורבן הרוחני שהביאה הרפורמה על העם היהודי, שבמשך כמעט 2000 שנה הצליח לשרוד את הגלות למרות הכל. הרפורמה הגרמנית שרגע לפני החזרה לארץ ישראל, בשם הקדמה וההשתלבות, הכניסה את היהדות האירופאית ואת יהדות ארצות הברית לתרדמת. הרפורמה הזאת הייתה הראשונה לאיים באופן מעשי על המשכיותו של העם היהודי, ואני פגשתי אותה באופן בלתי אמצעי. אחרי אחד הסמינרים שארגון ערכים ערך בארצות הברית, החלטתי לנצל את היום הפנוי שנותר לי לבקר אדם שאת הקשר שלו עם היהדות הוא משמר בעזרת הקהילה הרפורמית, כי היא עזרה לו להתחתן עם אישה לא יהודייה. במהלך הפגישה, כשעלתה לדיון סוגיית התרומה הרפורמית לעם ישראל, ואני טענתי בפניו שאת הנזק שגרמה התנועה הזאת לעם ישראל לעולם לא יהיה ניתן לתקן, הוא כעס מאוד. אתה מדבר כמו פטרון, הוא אמר לי, היהדות לא שייכת רק לכם, היא של כולנו. כל אחד רשאי לפרש אותה בדרך שלו. היהדות הרפורמית מקרבת הרבה יותר מהיהדות שלכם. היא הרבה יותר מאירה פנים, היא הרבה יותר ליברלית ושוויונית, והיא גם מכילה ולא תובענית כמו זו שלכם. לא רק לכם, אהרון, הוא אמר לי, גם לנו יש בתי כנסת, וכמו אצלכם בבית הכנסת, גם אצלנו מונח בדיוק אותו ספר תורה בארון הקודש. אז נכון שאנחנו מתאימים את התורה לחיים. אז מה? אנחנו פשוט מציאותיים, אהרון. מה עדיף להתנוון כמוכם? אני מסכים לגמרי, אמרתי לו, שגם אצלכם יש תורה. השאלה היא, איך אתה מסביר את העובדה שהתורה שנמצאת אצלכם בארון לא מצליחה למנוע את ההיעלמות של העם היהודי? תסתכל על הגיל הממוצע, אמרתי לו, של המתפללים בבית הכנסת שלך. הם מבוגרים, נכון? שאלת את עצמך, לאן נעלמו הצעירים? איך התורה המכילה שלך לא הצליחה לשמור אותם בתוך בית הכנסת? הרי היא מהירה ומכילה. יש לך הסבר למה הם ברחו? וחוץ מזה, זה שבבית הכנסת שלכם יש ספר תורה זה נכון ויפה, אבל מפרשת השבוע אפשר ללמוד שזה ממש לא מספיק, ושכדי לשמר את העם היהודי יש צורך בהרבה יותר מזה. בפרשת בעלותך, התורה מתארת את מסע ארון העדות שנסע לפני מחנה בני ישראל אחרי שהם נסעו מהר סיני, ומיד לאחר מכן את תלונות בני ישראל ואת התאווה שלהם לבשר, שנאמר, ויסעו מהר השם דרך 3 ימים, וארון ברית השם נוסע לפניהם דרך 3 ימים לתור להם מנוחה. לאחר מכן, ויהי בנסוע הארון ויאמר משה, קומה השם ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. ומיד אחר כך, ויהי העם כמתעוננים רע באוזני השם, וישמע השם ויחר אפו. ואז פרשת התאווה לבשר שנאמר, והאספסוף אשר בקרבו התאוו תאווה, וישובו ויבכו גם בני ישראל, ויאמרו, מי יאכילנו בשר? תגיד, שאלתי אותו, יש קשר בין הדברים? וכשהוא לא ענה, עניתי במקומו.
על הפסוק ויהי בנשוא אהרון שמפריד בין הנסיעה מהר השם ובין חטא המתאוננים, כותב רש"י כך: עשה לו סימניות מלפניו ומלאחריו לומר שאין זה מקומו. ולמה נכתב כאן? כדי להפסיק בין פורענות לפורענות. לדברי רש"י אמרתי לו, פרשת ויהי בנשוא אהרון בכלל לא הייתה אמורה להיכתב במקום הזה. למה היא בכל זאת נכתבה? על כך עונה רש"י, כדי להפריד בין פורענות לפורענות. אלא שכאן עולות כמה שאלות. מילא, את פרשת המתאוננים והמגפה שבאה בעקבותיה אפשר להבין כפורענות, אבל איזו פורענות התרחשה ב"ויסעו מהר השם"? הרי מעמד הר סיני הסתיים, למה להישאר שם? וחוץ מזה, גם אם הייתה זו פורענות, למה להפריד ביניהם דווקא עם הפסוק ויהי בנשוא אהרון? מה הקשר בין נסיעת אהרון לפורענויות? תשובה לשאלות האלה מופיעה בדברי חז"ל בתלמוד במקום אחר, וכך הם כותבים: פורענות שנייה, ויהי העם כמתאוננים. פורענות ראשונה, דכתיב ויסעו מהר השם, אמר רבי חנינא מלמד שסרו מאחרי השם. הבנת? מדברי הגמרא מתברר שהנסיעה מהר השם לא הייתה נסיעה תמימה, הייתה מאחורי הכוונה, ולכן היא נחשבת לפורענות. בני ישראל לא נסעו סתם, קובעים חז"ל, הם מעשו בעובדה שהם נדרשים להתאים את החיים שלהם לתורה שניתנה מהר סיני, וזה שאמר רבי חנינא שסרו מאחרי השם. מה גרם להם למאוס בתורת השם, אתה שואל? בדיוק מה שגרם לרפורמים לעשות את זה, שנאמר, והאספסוף אשר בקרבו התאוות האהבה. וזו הייתה הפורענות השנייה. הפורענות הראשונה הייתה התוצאה, והשנייה הסיבה שלה. הפורענות הראשונה ויסעו מהר השם הייתה התוצאה של הפורענות השנייה שגילתה את הסיבה, והיא שהאספסוף אשר בקרבו בסך הכל התאוות האהבה. אז למה דווקא פרשת נסיעת אהרון מפסיקה בין פורענות לפורענות? פשוט מאוד. משום שכשבני ישראל עזבו את תורת השם, הם לא הלכו לבד. הם לקחו איתם את התורה. הם הרי לא היו יכולים להתכחש לעובדה שהתורה ניתנה להם. אז איך הם יכולים להתאוות אהבה כשהתורה בתוכם? פשוט מאוד. הם השתמשו בטיעון הרפורמי. הם טענו שהתורה אמורה להתאים את עצמה לתאוות שלהם, ולא הם שצריכים להתאים את התאוות שלהם לתורה. כמו הרפורמים גם הם לא זרקו את התורה, הם לקחו אותה איתם. גם להם היה בית כנסת וארון קודש, שהרי גם איתם נסע הארון, רק בהבדל אחד. בהר סיני הם נדרשו להתאים את עצמם לארון, וכשהם נסעו מהר השם, הם נדרשו ודרשו מהארון להתאים את עצמו לתאוות הבשר שלהם. לכן פרשת ויהי בנשוא אהרון מפסיקה בין שתי הפורענויות, כדי ללמד שלא מספיק שהתורה קיימת בחיים שלנו, אלא שאנחנו צריכים להחליט מי אמור להתאים את עצמו למי, כדי ללמד שאם אנחנו מתאימים את עצמנו אליה, אנחנו כמו מלאכים. וכשאנחנו תובעים ממנה להתאים את עצמה אלינו, אנחנו כאחרוני בעלי התאווה שמאלצים את התורה להתאים את עצמה לתפריט, שבו רבאים אוכלים בטקס ההכתרה שלהם צפרדעים בשמנת, כדי ללמד שהשיטה הרפורמית היא שגורמת לאש שאוכלת את האומה, בדיוק כמו שקרה במדבר, כדי להזכיר לדורות שכשמתאימים את התורה לחיים ולא את החיים לתורה, גם התורה נעלמת וגם היהודים נעלמים, ויהדות ארצות הברית תוכיח. לכן חברים, לפני שאנחנו מחליטים אם להיות רפורמים של היהדות ואורתודוקסים של הליברליות או להפך, אנחנו צריכים לזכור היטב מה תרמה לעם ישראל הליברליות האורתודוקסית הרפורמית ב-200 השנים האחרונות, ואז גם אם אנחנו דתיים וגם אם לא, אם כשאנחנו חוגגים בר מצווה לילדים שלנו, אנחנו מעדיפים לערוך אותה בבית כנסת שבו מתאימים את החיים לתורה ולא את התורה לחיים, זה אומר שגם אם אנחנו לא הכי דתיים, אנחנו מאוד חפצים שהליברלית תתאים את עצמה ליהודית ולא להפך, ואם אכן כך, אנחנו צריכים להחליט לאיזה צד אנחנו שייכים. לאלו שמתאימים את ארון הקודש שלהם לחיים, או לאלה שמתאימים את החיים שלהם לארון הקודש. לאלו שלמרות כל החסרונות הוכיחו שלמרות הכל הם אלה שמשמרים את היהודית, או לאלה שהוכיחו שכשהם נדרשים להחליט על מה להתפשר,
הם מעדיפים להתפשר על התורה ולא על התפריט. ועוד מילה לסיום. מה שמצחיק בסיפור העצוב הזה הוא שדווקא אלו שעבור אבותיהם הייתה הרפורמה היהודית סמל לקדמה ולנאורות, הם אלו שבאותה עדיקות ממש סולדים כעת מהרפורמה המשפטית, רק בגלל שהמילה היהודית הוחלפה במשפטית. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.